בערך בן 17, לומד מהמאסטרים הכי גדולים שחיו אז. וכשכתבתי את הקטע, בעצם התגעגעתי מאוד לארץ, לעברית, למשפחה, לשבט. וכשכתבתי את הקטע, דמיינתי את כל השבט יושב מסביב לאש, אהבה. והערב אני רוצה לשלוח את האנרגיה המדהימה הזאת שיש פה, את הלבבות שלנו שפועמים יחד, לחטופים שיחזרו הביתה, ושנשב כולנו שבט אחים.